מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר ויג'יטי ואתם מצטרפים אלינו לפרק חדש של בונים מחשב חדש. והיום אנחנו הולכים להיות מחשב גיימינג חדש ב-4,500 שקלים שיכול להריץ את רוב המשחקים שיש היום בשוק על ההגדרות המקסימליות. המעבד יהיה של אינטל, הקור i5-6600K שמחירו 1,120 שקלים. המעבד הזה יכול להריץ היום את כל המשחקים שיש היום בשוק בלי בעיה. על מנת לשמור על המעבד הזה בטמפרטורה סבירה, אנחנו נשתמש כאן בקירול המעבד של ארקטיק, הפריזר אקסטרים רב 2, שמחירו 160 שקלים והוא יוכל לשמור על המעבד בטמפרטורה קרירה אף בעת אוברקלוקינג. אם כבר מדברים על אוברקלוקינג, הכירו, זה הלוח היום של אסוס ה-B150C, שיכול לבצע אוברקלוקינג בסיסי למעבד הזה, כאשר הלוח היום הזה עולה 420 שקלים. זיכרון הרם במחשב יהיה של HyperX פרוי, שני סטיקים של כל אחד של 8 ג'יגאבייט מסוג DDR4, כך שיחד יש לנו כאן 16 ג'יגאבייט רם. מחירם ביחד של שני הסטיקים הוא 430 שקלים. כרטיס המסך במחשב יהיה של MSI, ה-GTX 1060, שג'יגאבייט של GDDR5, כאשר הכרטיס מסך הזה מגיע כבר מהמפעל עם אוברקלוקינג, כך שהוא עוד יותר מהיר ממה שהוא מגיע בגרסה הבסיסית של הכרטיס מסך הזה. הכרטיס מסך הזה כבר מוכן ל-VR, כך שאם אתם מתכננים לקנות קונסולת VR או שיש לכם קונסולת VR, הכרטיס מסך הזה יוכל להריץ קונסולות VR בלי בעיה. מחיר הכרטיס מסך הזה הוא 1,490 שקלים. יהיה כאן גם קונן SSD של Corsair Afros LS 120 ג'יגאבייט, כך שכל התוכנות שיהיו עליו יעלו הרבה יותר מהר והוא עולה 180 שקלים. ועל מנת לשמור את כל התוכנות הכבדות יותר במחשב, אנחנו נשתמש כאן ב-Western Digital Blue טראבייט שלם שמחירו 240 שקלים. ספק הכוח במחשב יהיה של קולר מאסטר, ה-RS500 וואט שמחירו 220 שקלים, ואת כל החלקים הללו נכניס למארז של אנטק, ה-GX200 בלק שמחירו 240 שקלים. סך הכל אנחנו בנינו כאן מחשב גיימינג חדש ב-4,500 שקלים. המחשב הזה יכול להריץ את כמעט כל המשחקים שיש היום בשוק על ההגדרות המקסימליות. ואת האחוז הקטן של המשחקים שהוא לא יכול להריץ על ההגדרות המקסימליות, אז הוא יוכל להריץ על ההגדרות הכמעט מקסימליות או הבינוניות. אז תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אהבתם את הסרטון נשמח ללייק וירשמו לערוץ, ובקרו באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.biz, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.